הנושא שלנו היום זה החיבור בין הנס והטבע. הריקוד של הנס והטבע, איך הם יכולים להתחבר, איך בתוך המציאות של הטבע הארצי, הכבד, החשוך, הלאה, איך אפשר מתוך המציאות הזאת לשאת את העיניים, לשאת, זה גם מלשון נס, נסיעה, לעלות על נס, נס להתנוסס, להרים את העיניים אל הרובד של הנס שמעל הטבע. של האפשרות של הקדוש ברוך הוא לחולל דברים בצורה מפתיעה, בצורה שהיא חורגת מהחוקיות, מהחוקים הרגילים, בצורה שהיא מקצרת תהליכים. איך אנחנו מחברים את שני העולמות האלה, גם בכלל וגם בחיים שלנו האישיים. אז השיעור הזה הולך להיות מבוסס על שיעור שהרב גינזבורג מסר לפני כמה שנים, על בסיס של שיחה שהרבי מלובביץ' נתן על פרשת קורח. בשנה האחרונה שהרבי מלובביץ' לימד, בשנה האחרונה, מי שמכיר, אז היה מין מעין שירת הברבור של הרבי, הייתה השנה שקוראים לזה השנה של הדבר מלכות. זה התחיל ביום הולדת שלו ביהודה לפניסן, היה שיחה מאוד דרמטית, שבה הוא אמר שבעצם אני את שלי עשיתי, ועכשיו כל אחד מאיתנו צריך לעשות כל שביכולתו, לנסות להביא את המשיח, להביא את הגאולה, וזה היה הספתח לשנה שהייתה באיזשהו מקום השיא. של כל התורה שהרבי לימד כל החיים שלו, בתוספת עוד איזה מין מרכיב או דחיפה או, או חידוש שהפך את זה לעוד יותר תורות שהן מכוונות לגאולה ולהביא את העולם באמת לתיקון השלם שלו. אז בתוך כל השנה הזאת הוא לימד את כל הפרשות ולימד גם את פרשת קורח. אז בואו נזכר רגע מה קורה קצת בפרשה תחילת הפרשה, ואז נתמקד בנושא שלנו. הנושא, הנושא שלנו זה מה שקורה בחמישי של הפרשה. זה הנס של המטה של הארון שפורח בין לילה, זה הולך להיות הנושא. אבל הרקו בתחילת הפרשה. תחילת הפרשה זה שבעצם אנחנו נמצאים עכשיו פרשה אחרי הפרשה של המרגלים. סיפור קורח זה הסיפור המרכזי שיש לנו, שקורה בתקופה הזאת שעם ישראל פשוט יושב ומחכה שדור אחד ימות והדור השני יגיע שעתו להיכנס לארץ. חטא המרגלים גזר על עם ישראל שצריכים להשלים 40 שנה בארץ. ובפרשה הבאה כבר אה, אה, אנחנו בעצם מדלגים לשנה ה-40. בפרשת חוקת זה קופץ לשנה ה-40, ומתקרב מאוד לכניסה לארץ עצמה. אז הפרשה העיקרית שיש לנו בין הרגע שנגזר עליהם להישאר כל כך הרבה שנים במדבר, לרגע שהם הם עוברים, זה השנה הזאת. אז אם אנחנו מדברים על נס וטבע, אנחנו מדברים על תקופה שהיא מאוד מאוד... טבע במובן מסוים. אמנם הם חיים עדיין עם המן ועם ענני הכבוד, אבל הם גם באיזשהו מקום שוקעים לאיזה מין הרגשה מאוד כבדה שאנחנו פה במדבר ואנחנו רק צריכים לחכות. ואז היא יוצר, כמו שהרבה פעמים חברה שהיא סגורה והיא כלואה והיא לא יודעת לאן היא הולכת, מתחילים המון התקוטטויות פנימיות. וזה מה שקורה בתחילת הפרשה. בעצם קורח יוזם מרד, מרד בתוך החברה מול משה ואהרון, אבל בעצם בעיקר מול אהרון. קורח הוא בעצמו לוי, אבל הוא מקנא באהרון על זה שאהרון הוא הכהן. הוא בעצם מאשים את, את משה רבנו במה שקוראים נפוטיזם, כלומר בהעדפת קרובים, שהוא העדיף את אח שלו, ולא אותו שלפי המשפחתולוגיה שהוא מחשב, הוא היה אמור להיות הכהן לפני, לפני אהרון. והוא מערער על זה, ואז הוא מגייס 250 משפחות, הוא מגייס משבטים אחרים, והוא מעורר את המרד הזה, ובא עם הטענה, כל הידה כולה קדושים, ולמה אתם מתנשאים? וכן הלאה, וכמובן, זה לא נכון, הקדוש ברוך הוא מעניש אותו ואת כל עדתו, האדמה פוצעה את פיה, את פיה, והם נבלעים באדמה. אבל אחד הדברים שיוצא מתוך כל הסיפור הזה, זה שהקדוש ברוך הוא בעצם צריך באיזשהו מקום להוכיח מחדש, או להדגים מחדש, ששבט לוי, ובפרט אהרון הכהן, הם הנבחרים ללוויה ולכהונה. כלומר, בעצם כל הסולם הזה שנקרא כהן לוי ישראל, צריך מההתחלה לחזק אותו. אמנם אה, אה, קורח בא מתוך שבט לוי, אז הוא רק ערער על הכהונה, אבל זה מחלחל. ואז יוצר, נוצר כאן מצב שזה כאילו מערער גם על הלוויה. מי אמר ששבט לוי הוא השבט שצריך להיות סביב המשכן, עם כל מה שזה כרוך עם העבודה המיוחדת של המשכן, ולא להיות עם שאר המחנות, ואחרי זה להיות בתפקיד של הכהנים בבית המקדש והלוויים בבית המקדש. מי אמר את כל הדברים האלה? אז הקדוש ברוך הוא צריך בעצם לחזק מחדש. את כל הסולם הזה, שאומנם כולנו ישראל וכולנו קדושים, אבל יש שבט מיוחד שנקרא לווים, תפקיד מיוחד, התפקיד של להיות האחראים על בית המקדש והמורים הרוחניים של כולם, ובתוכם יש עוד קבוצה, שזה הכוהנים, שזה בעיקר אהרון, הדמות שהכי ערערו עליו. אז מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו רוצים לעשות עכשיו, להדגמה, נס, הוכחה. והוא מבקש שכל אחד מהנשיאים יביא את המטה שלו, ועל המטה יכתבו את השם של השבט, שיהיה ברור כל מטה לאיזה שבט הוא, ואת כל המטות הולכים להניח באוהל מועד לאורך הלילה. ובבוקר, כך הוא אומר, המטה שיפרח עד הבוקר, שפתאום יוציא פרח ויותר מזה גם פרי, תכף נראה, שזה כמובן דבר בלתי אפשרי, סימן שהשבט הזה, האיש הזה, נבחר לכהונה. ומכיוון שהמטה של שבט לוי, מי שמביא אותו זה אהרון, אז זה בו זמנית המטה האישי של אהרון, הכהן, וזה גם המטה של לוי, אז זה בבת אחת יכול להוכיח את הנבחרות, גם של לוי וגם של, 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 של אה, הכהונה. וכולם אה, מניחים את המטות שלהם, ובבוקר מופיע הפסוק, שזה הפסוק שמעניין אותנו, ואנחנו רוצים להתמקד בו. והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, כן, זה גם מטה אהרון, זה גם לוי, והנה פרח מטה אהרון לבית לוי, ואז כתוב ככה, ויוצא פרח. ויצץ ציץ ויגמול שקדים. שלושה שלבים. ויוצא פרח, מוציא פרחים, ויצץ ציץ, שזה ההתחלה של הפרי, ו... ויגמול שקדים, זה אומר שהם כבר הבשילו לגמרי. כלומר שבבוקר כבר ראו שקדים בשלים לגמרי יחד עם הפרחים, כן? שק... השקד... פרחים של שקד שאנחנו כולנו מכירים ואוהבים, השקדיה פורחת. אז ראו שמתוך המטה צמח הפרחים וה... וה... והשקדים עצמם. של אה, כאילו זה ענף שמחובר לעץ של השקד. והרבי שואל שאלה כזאת, הוא אומר, אוקיי, קרה פה נס, נס זה דבר על טבעי. השקד לא, מטה ענף, כרות, קטוע מהעץ, לא יכול להצמיח פרחים ופירות, ובטח שלא יכול לעשות את זה כל כך מהר. אז קרה פה נס על טבעי, אין פה שאלה שקרה פה נס על טבעי. אבל השאלה שהרבי שואל היא כזאת, הרבי שואל, אם כבר קורה פה נס על-טבעי, למה צריך את השלבים? ולמה זה צריך להיות מחובר בצורה הגיונית למטה? כלומר, מטה של עץ, זה לא שצמח עליו פתאום איזה חתול, או צמח עליו פתאום איזה אלמוג, איזה מה שלא קשור. צמח עליו דבר שבדרך כלל צומח מעצים, צמח עליו פרחים ופירות. אז נראה שהנס פה מאוד מתחשב בטבע. הנס התאים את עצמו, היה מתאים, מותאם לטבע, למהות של המטה, של הענף הזה. וגם עוד דבר שיש פה התחשבות יתרה כזאת בטבע, זה שזה עבר את כל השלבים. בגלל שאפשר, אם השם עושה נס, אין לו שום בעיה שבבת אחת, בן רגע, גם לא צריך לחכות לילה. אז יש פה גם לא צריך לחכות לילה, זה יכול לקרות שברגע אחד יופיעו הפרחים והפירות על המטה. אז גם זה לקח זמן לאורך הלילה, וגם זה היה צריך לעבור את כל השלבים. פשוט ב... האצה. זה קרה כמו שרואים בסרטי טבע שמצלמים צמח צומח ומצלמים את זה על פני הרבה הרבה זמן, אבל מצלמים את זה בצורה כזאת שמעיצים את זה, ואז אנחנו רואים במהירות רבה איך הפרחים פורחים וגם נובלים, כל הדברים האלה שרואים בסרטי טבע. פה זה קרה על אמת, כל הדבר הזה קרה, אבל למה לעבור את כל השלבים? הרבי מחבר את זה בהקשר של אותה השיחה שהוא אמר אותה, הוא אמר את זה, זה הראש חודש תמוז. כן, פרשת קורח קוראים אותה תמיד בסמיכות לראש חודש תמוז. עכשיו היינו בשבת מברכים, שבת הקרובה שנקרא את פרשת קורח זה יהיה באמת א' לראש חודש תמוז. אז זה מתקרב לעוד תאריך שהוא משמעותי בעם ישראל בכלל ובחב"ד בפרט, עוד בחייו, בחיי חיותו של הרבי, ותאריך הזה זה ג' תמוז. ג' תמוז היום, כל החב"דניקים יודעים, זה היום שהרבי הסתלק, הרבי איננו. אז זה ג' תמוז. אבל ג' תמוז היה משמעותי בעם ישראל מדורי דורות ובחב"ד עוד קודם לכן. ואני אגיד את שני הדברים האלה, ואת שני הדברים האלה הוא, הוא אומר זו אותה שאלה עולה שם, השאלה של איך היחס בין הנס והטבע. מה זה תאריך ג' תמוז מדורי דורות? זה היום שבו היה את מלחמת יהושע בגבעון, ששם הוא עמד והתפלל ושר וציווה בעצם על השמש ועל הירח לעצור. הוא אמר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. כן, הוא שר שיר, והשיר הזה גרם לשמש ולריח לעצור את התנועה שלהם, כתוצאה מזה היה לו יום יותר ארוך, הוא היה יכול להשלים את המלחמה שלו, מה שהוא לא היה מספיק בדרך הטבע, כי לא היה לו מספיק זמן עד השקיעה לגמור את המלחמה הזאת. אז הרבי שואל על הדבר הזה, אותו דבר. אתה כבר מתפלל, אתה הולך לעצור את חוקי הטבע, אתה יכול לבקש משהו הרבה יותר גדול, אתה יכול לבוא ולבקש שהמלחמה עכשיו פשוט תנצח אותה. למה אתה צריך להאריך את היום? למה להטריח את השמש והירח? למה לעצור ולשנות את, חוק, את, את חוקי הטבע? את, בוא נגיד, סליחה, אתה כבר משנה את חוקי הטבע, למה לשנות אותם כל כך מעט, כן? אתה כבר יכול פשוט לבקש. גם פסוק אחד לפני קורא נס באמת על טבעי, שנופלים אבנים מהשמיים ועוצרים את האויב באיזה שלב אחר של המלחמה. אז אותו דבר, אתה רואה שיש לך כאלה ניסים. למה אתה צריך לשלב את זה עם המלחמה הרגילה שלך? ופשוט להגיד, הקדוש ברוך הוא, אני צריך הארכת זמן, אז בבקשה, תעצור את השמש והירח שלך, אני פשוט צריך לדחות את זה היום כדי להמשיך להילחם. אתה יכול בכלל לא להילחם, אתה יכול בשביל לבקש שהמלחמה תיגמר עכשיו, יב ימות, כל מיני דברים אתה יכול לבקש. וג' תמוז בהקשר החבדיה המאוחר יותר, זה שב... ושם הרבי גם עושה, שואל את השאלה הזאת, זה רק, הדבר הזה הולך ומקרב את זה אלינו. הוא אומר, בדור הקודם, הדור שלפני הרב מלובביץ', זה הרבי הראייץ, החמיב של הרבי. מה קרה בג' תמוז? הוא היה במאסר ברוסיה, ובג' תמוז סוף סוף הודיעו לו שממתיקים לו, לא יהיה לו עונש מוות, יהיה לו רק עונש של, של גלות, של הגליה, אבל זה לא היה סופי, מתי זה נהיה סופי? תשעה ימים אחרי זה בי"ב תמוז, ובפועל זה יצא לפועל רק למחרת בי"ג תמוז. אז הדבר הזה היה הדרגתי, והוא שאין אותו דבר, הקדוש ברוך הוא עושה פה נס, כי באמת זה היה נגד כל הסיכויים, הוא היה אמור להיות מוצא להורג, והיה אמור להיות הרבה יותר גרוע. היה נס גדול, הגלות הזאת הצילה אותו, הוא ברח משם. אבל למה הדרגתי? למה לעבור את כל השלבים האלה? בדיוק כמו ה... אה, אה, ויפרח, אה, אה, ויוצא פרח, ויצץ ציץ, ויגמול שקדים. למה צריך לעבור את כל, ה, את כל השלבים האלה? ואז הוא אומר כזה דבר. הוא אומר, באמת יש שני סוגים של ניסים. יש ניסים שהם לגמרי לגמרי מש, מש, משודדים את חוקי הטבע. כלומר, הם שוברים אותם לגמרי. זה נס שהוא מצד אחד יותר חזק ויותר מרשים, ומצד שני, הוא, אה, הוא לחלוטין מעל, מעל הטבע, הוא לא קשור לטבע, הוא לא מחובר לטבע בכלל. הוא מבטל את הטבע, אבל הקדוש ברוך הוא, הטבע יקר לו, הוא ברא את הטבע. הוא ברא טבע כזה שהוא אה, איתן והוא יציב והוא אה, קיים, וזה חלק מהחסד של הקדוש ברוך הוא, שיש חוקי טבע. ושיש מציאות של סיבה ותוצאה, ויש למעשים שלנו השלכות. והדבר הזה הוא גם חשוב, הוא חשוב לתהליכי ההבשלה שלנו, קשור לתהליכים שאנחנו עוברים, כשאנחנו עושים דברים מלמטה למעלה, לא רק מלמעלה למטה. ולכן אומר, הנס, הסוג שלכאורה, הסוג החלש יותר של הנס, הוא בעצם הנס היותר מעניין. הסוג החלש יותר זה נס שמתלבש בתוך הטבע. זה לא נס ששובר את חוקי הטבע, אלא הוא מתלבש בתוך הטבע, הוא משתלב, נשזר בתוך המארג של חוקי הטבע. ואיך זה, זה עובד? אז פה יש לנו את ההמחשה הכי יפה של הדבר הזה. אפשר לחשוב על זה בכזה דבר. אמרנו, בואו נדבר על, על מהירות, דיברנו על, על המהירות שבה זה קרה. היה פה הבשלה מאוד מהירה, שמצד אחד עברה את כל השלבים, ומצד שני עשתה את הכל, רצה את השלבים האלה בצורה מאוד מאוד מהירה. אז מה שאנחנו רואים כזה, כזה דבר. הטבע במהותו הוא איטי. בטבע הכל לוקח זמן. שום דבר לא קורה בבת אחת. כל מהלך שאנחנו מגלגלים, אנחנו שולחים הודעה, שולחים איזה מייל, מגישים איזה בקשה, צריך זמן עד שהיא תתקבל, עד שישקלו אותה. אני מדבר עם חבר שלי, בן זוג שלי, עם מי שזה לא יהיה. אני רוצה להביא איזה שינוי חדש לעולם. רגע, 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 הוא אומר, מה, אתה משנה פה את הסטטוס קוו? רגע, תן לחשוב על זה, תן לעכל את זה, תן להתבשל עם זה. זה תהליך מאוד חשוב, אבל הוא איטי, הוא לוקח זמן, הכל דורש הבשלה. שום עץ לא מוציא בבת אחת את הפירות שלו, שום תינוק נולד, הוא לא מיד, אתה רוצה כבר להכיר אותו, מעניין מי זה הילד הזה. חכה, ייקח עוד אה, שנה, שנתיים עד שהוא יתחיל לדבר, עד שתתחיל להכיר אותו, ייקח עוד הרבה שנים עד שבאמת תבין מי הוא. והכל לוקח זמן, עוד גם ההיריון עצמו. אז עכשיו, אז הטבע הוא מאוד איטי. הנס, לעומת זאת, מצד עצמו, הוא לא צריך שום זמן, אפס זמן, הוא מעל הזמן. הנס יכול, אם יתנו לו, לשבור לגמרי את הטבע ולהביא אותנו מאפס למאה בשנייה אחת, ברגע אחד. איך מחברים אותם? ההתחברות נעשית משני כיוונים. הטבע מאיץ. הטבע מאיץ. צריך לחשוב על זה שהנס הוא כאילו זז במהירות האור. במהירות האור, מי שמכיר קצת פיזיקה, במהירות האור קורה דבר, יש הרבה מדע בדיוני על זה, שאם אנחנו, לו היינו, יכולים, אילו לא, היה לנו לא חללית מתאימה, והיינו יכולים ל, ל, לטוס מאוד מאוד מהר, להתקרב למהירות האור, אז כל חוויית הזמן שלנו הייתה משתנה. הזמן היה מאוד מאט, העולם היה מזדקן, ו, והדברים היו קורים מהר, אבל הזמן שלנו היה קצת, כביכול קצת עוצר מלכת. היינו יכולים, יש הרבה מדע בדיוני שמישהו נוסע במהירות האור וחוזר, כולם יזדקנו והוא נשאר צעיר. ומה קורה אם מגיעים למהירות האור? זה כאילו בלתי אפשרי, אבל לו היינו יכולים להגיע למהירות האור, אז הזמן היה באמת עוצר מלכת. לא היה זמן בכלל, היינו מעל הזמן, היינו מגיעים מכאן לקצה השני של העולם באפס זמן. אז הנס זז במהירות האור. הטבע רוצה להתחבר אל הנס, אז הטבע מאיץ. אפשר להתחיל לזרז תהליכים. מסתבר שהתהליכים של הטבע הם לא כזה אה, דבר מוחלט ומקודש אי אפשר לשחק איתו. אפשר, אפשר להאיץ. זה לא בדיוק. נס על טבעי לגמרי, אבל זה גם לא הטבע הרגיל. הטבע מאיץ את עצמו כדי להתקרב, להתחבר אל הדבר הזה שנקרא נס. מה עושה הנס? גם מהנס נדרש משהו, יש פה משא ומתן. הנס צריך להאט. הוא רגיל לטוס במהירות, הוא רגיל לעשות דברים בשיא המהירות. הנס צריך להאט את עצמו כדי להיכנס לתוך התהליך הטבעי. וככה... הם מחברים את הדברים. עכשיו הרבי מציין פה דבר נורא מעניין. למה דווקא שקד? זה מראה עד כמה יש פה תנועה של התקרבות אחד לשני. מסתבר ששקד, יש איזה כלל כזה, אני לא מבין בבוטניקה, אבל כך, כך כתוב, כך אומרים, שמכל הפירות, השקד מפשיד הכי מהר. מתהליך ההבשלה ועד שיש שקד מוכן מחוץ שיוצא מהעץ, זה 21 יום. 21 יום זה תהליך מאוד מאוד מהיר. הקדוש ברוך הוא בכוונה רצה לקחת את הפרי, שבאופן טבעי כבר יש בו משהו טיפה לניסי, כן, במובן שהוא מהיר יותר להבשיל מאשר אה, אה, פירות אחרים, כי הוא כבר אה, כאילו משיק קצת למציאות של הנס. עוד פעם, אנחנו לא רוצים לשבור את הטבע, אנחנו לא רוצים לקחת ילד חלש שרץ לאט ולהגיד לו, עכשיו אנחנו מצפים לך לעשות פתאום, לרוץ במהירות שאתה לא מסוגל. אנחנו לוקחים את החלק בטבע, שהוא גם ככה הכי מהיר, ואומרים לו, יאללה, ת, בוא תרוץ עוד יותר מהר. כל אחד מהמקום שלו. אפשר להגיד שאולי באמת, אם השקט שמבשיל ב-21 יום, היה פתאום היה יכול להאיץ את עצמו ולעשות את כל התהליך הזה בלילה אחד, במקום ב-21 יום, אז אולי גם הפירות שלוקח להם יותר ימים לעשות, גם יכולים להאיץ את עצמם, רק לא, לא, לא ללילה, אולי, אולי לשני לילות, שלושה לילות. הרעיון כאן הוא, שמהמקום שאתה נמצא, יש לך את המהירות שלך, ומשם אתה יכול להאיץ. הקדוש ברוך <אח> הוא רצה לעשות את הנס הזה, שיקרה משהו בין לילה, אז הוא אמר, בוא נראה איפה, איזה חלק במציאות הוא הכי קרוב לזה, הכי מסוגל לזה, ואותו נקפיץ, נשדרג. וככה אפשר לדמיין שגם את החלשים יותר, אפשר להאיץ אותם, להקפיץ אותם. אז העץ השקד היה צריך, הענף הזה, היה צריך... להאיץ את עצמו לרמה שהוא לא מכיר, הוא רגיל לעשות משהו ב-21 יום, היה צריך פי 21 יותר מהר לעשות את זה, לעשות את זה בלילה אחד. הטבע מצד עצמו, סליחה, הנס מצד עצמו, גם היה צריך אה, לעשות כאן פשרה על מה שהוא רגיל. הוא, לילה בשבילו זה נצח, לילה זה מלא מלא זמן, לילה שלם לחכות, יואו, הטבע הנודניק הכבד הזה. ואומרים לו, חביבי, בדרך כלל אתה לוקח 21 יום לא, לטבע. עכשיו מבקשים לך רק לעשות את זה ב בלילה אחד. אז הוא, מאפס זמן, צריך להאט את עצמו וללכת, בשבילו זה זחילה, ולעשות את זה על פני לילה שלם. אבל הדבר הטוב שיוצא מכל הדבר הזה, זה שהם נפגשים באמצע, הם נפגשים באמצע ההר. הטבע האיץ את עצמו, והנס האט את עצמו, והם אה, נפגשו באמצע, וקורה פה משהו שהוא חזק נורא. כי מצד אחד, יצאנו מהטבע. יצאנו מהטבע, אנחנו לא רק במציאות הרגילה של שקד זה 21 יום ורק בעץ אמיתי שמחובר לאדמה ו, וגם עברנו את כל השלבים, כי השלבים הם חשובים, השלבים הם הכבוד לטבע לעשות, להגיע משלב לשלב, מנקודה לנקודה, חייבים לעבור את כל הנקודות. אבל לא נכנענו ולה, לכבדות ולאיטיות. ולארציות ולחוקי הטבע החונקים של העולם הזה, אלא האצנו אותם. זה נורא נורא יפה. זה לא נס ששובר את הטבע, וזה לא טבע שאני אומר, תראו, אין מה לעשות, הכל לוקח זמן, המלחמה, זה ייקח מלא זמן עד שנמצא את החטופים, זה ייקח מלא זמן, אין מה לעשות, אז זה, זה מקום גדול, זה לקח המון המון זמן. וזה גם לא מה שנקרא זבנג וגמרנו, שזה נס שהוא מתעלם מכל המציאות שיש כאן. זה אומר, יש טבע, יש מציאות. באמת, יש דברים שצריכים לעבור, ויש תהליכים, ואני לא זו, מתעלם מהתהליכים. אבל אפשר לזרז אותם, אפשר לזרז, תאמין שיש, הנס יכול לחלחל לתוך הטבע, ואפשר לרוץ יותר קדימה מהר. זה גם במלחמה, זה גם בחיים שלנו. וזו הקריאה המאוד עמוקה שיש כאן בפרשה, לכולנו, לא להתעלם מהטבע, לא לבטל את הטבע, לא לשבור את הטבע, לא לשבור את הכלים, אבל למתוח את הכלים. לזרז, להאיץ, כל פעם לנסות להעיז יותר מה שאני העזתי קודם, ולמתוח יותר, לנסות להספיק יותר מהר, ולעשות יותר בצורה שהיא מושכת פנימה את האור הזה של הנס. עכשיו הביטוי שמאוד מאוד עומד כאן ברקע זה ביטוי מהחסידות, הוא בעצם חלק, נגיד את זה בקצרה, הבעל שם טוב אמר משהו מאוד יפה, הוא אמר שלחסיד יש שלוש מצוות דאורייתא שהן לא כתובות בתורה, לא בתורה שבכתב, לא בתורה שבעל פה. אבל הן לא כתובות כמצוות, אבל אם אתה רוצה להיות חסיד, זה, אתה צריך לחשוב על זה כאילו זה מצווה דאורייתא. וזה מאוד יפה, זה בדיוק כנגד חוכמה, בינה דעת, כן? אז הראשונה הוא אמר, חסיד צריך להיות פיקח. פיקח זה, זה לא טיפש, זה אחד שמבין את העולם הזה, קולט מי נגד מי, לא נותן לאף אחד לרמות עליו, לרמות אותו, לעבוד עליו. והרבה và... פעמים חושבים שחסיד זה אחד שהוא מעופף, אחד שהוא תמים, אחד שהוא לא מבין את העולם הזה, והבעל שם טוב אמר, לא, לא, ממש לא נכון, חסיד צריך להיות לגמרי לגמרי פיקח וחריף כזה, כן? זה הדבר הראשון, כנגד כן, החוכמה. זה מאוד קשור, אגב, ללהבין את הטבע. אחרי זה, המצווה השנייה של החסיד, זה להיות כל הזמן שמח, תמיד תמיד בשמחה. נכון, כתוב את זה, עבדו את השם בשמחה, אבל זה לא מצווה. הוא אמר, אתה צריך לחשוב על זה כאילו זה מצווה. בכל רגע, בכל מצב, בכל צומת, בכל בעיה, תמיד יש נקודה טובה, תמיד יש זווית טובה להסתכל עליה, לך על זה. זה המצווה שלך, צריך להיות שמח כל הזמן. זה יותר מחובר להיות מעל הטבע, כי הטבע הוא מדכדך. <אז>, אז כדי להיות שמח, צריך מאוד לחשוב אה, כל הזמן על, על הנס קצת, על מעל הטבע. ומה הדבר השלישי? זה יוצא כאן כנגד ספירת הדעת, כוח הדעת בנפש. המצווה השלישי של בעל שם טוב הכי המעניינת, והיא, הוא קרא לזה זריזות במתינות. זריזות במתינות, זה אומר מצד אחד צריך להיות מאוד מאוד זריז, זה בא קצת אולי מהשמחה ומה... מה, הטבע, מהנס, כי הנס הוא מאוד זריז. מאוד זריז, כל הזמן להספיק משהו יותר, לעשות משהו יותר, לא להיות בשנטי, בכלל לא בשנטי. אבל הזריזות הזאת, האורות הגדולים, החזקים האלה של הזריזות, צריכים להיות בכלי שנקרא מתינות. כמו היבוא מתונים בדין, שאומרים... אמרו אנשי כנסת הגדולה, מתינות, המתנה, איטיות, כבוד לשלבים, כבוד לתהליכים, אבל, אבל לא רק מתינות. אם זה רק מתינות, אז הטבע, הוא מנהל את סדר היום שלך, הוא קובע את כל התהליכים, והטבע ירצה שהכל יקרה נורא נורא לאט, והמשיח אף פעם לא יבוא. אתה רוצה להביא את המשיח, אתה רוצה להביא את הגאולה, אתה רוצה להיות חסיד, זריזות במתינות. נשיאת הפכים מאוד חזקה. זה סוג של מה שנקרא אורות דה תוהו, בכלים דה תיקון. הזריזות זה האורות של התוהו, המתינות זה הכלים של התיקון. באיזשהו מקום עמוק, הזריזות מגיעה מהשמחה, מה שהוא אמר לפני, מקודם, והמתינות מגיעה מהפיקחות, הבנת העולם הזה. כן, לא, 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 לא להתעלם מהמציאות. אז שני הדברים האלה ביחד נקרא זריזות במתינות. אז זה בעצם כל הסיפור כאן. הזריזות זה האי של הנס, אבל, אבל בעצם הנס זה לא בדיוק נכון. זה קצת הפוך. מי צריך להזדרז? הטבע, הנס הוא כבר זריז. הטבע הוא כבר מתון. מי צריך להזדרז? הטבע. הטבע צריך ללמוד להזדרז, זה העבודה של הטבע. והנס מה צריך ללמוד? להיות מתון. כן? האופי שלהם הוא הפוך, ולכן העבודה שלהם היא, היא, היא הפוך מהטבע שלהם. הטבע צריך להזדרז, והנס צריך להתמתן. עכשיו, נוסיף פה רגע עוד משתנה מאוד יפה. זה מתחבר מאוד למציאות של גברים ונשים, לזכרי ולנקבי. כי הרבה פעמים היחס, במובן מסוים, בין הזכר לבין הנקבה, במהות, בעומק, זה שזה אותו יחס בין נס וטבע. איך רואים את זה? רואים את זה בצורה הכי פשוטה, באיך שילדים באים לעולם. ילד, האבא, מסיים את החלק שלו בהבאת הילד לעולם, בשנייה אחת, זה כמו נס. קורה לו איזה נס, הוא מפיק זרע, וזה קורה בשנייה אחת, והוא גמר את החלק שלו. ומבחינתו, שעכשיו הוא כבר יקבל את הילד חזרה, הוא את הילד שהוא השקיע בו, כן? למה לחכות תשעה חודשים? אני את שלי עשיתי עכשיו, הוא צריך לחכות. אבל אישה יודעת בגוף שלה שזה לא ככה, אישה היא טבע, היא תהליך. עכשיו, רגע, הזרע זה רק ההתחלה, עכשיו צריך אה, רעיון. והרעיון הזה לוקח תשעה חודשים, וזה תהליך, זה תהליך לא לוק... קל, תהליך שאני חווה אותו בתוך הגוף שלי, זה לא, זה לא חוץ גופי כמו שזה אצלך. אז, אז האישה היא הטבע, היא כמו האמא האדמה, היא הרחם, היא המציאות שעוברת כל ההבשלה וכל התהליך עד שהיא יכולה להגיע לידה. הדבר הזה מקרין לכל מישורי החיים. וכולנו מכירים את זה, שגברים יש להם צעד, שהם רוצים uh, שדברים יקרו מהר יותר, כן? ודאי מדברים את המישורים האינטימיים, זה דבר מאוד אוניברסלי ומאוד מוכר. כל תפיסת הקצב היא מאוד מאוד שונה. אצל אישה זה יותר רגש ותהליך והבשלה, והגבר רוצה יותר מהיר. למה? כי עוד פעם, כי הוא קצת נס, הוא בבחינת נס, מבחינת איך שהוא חי בו. והאישה היא רוצה טבע. מה הפתרון? איך אפשר להיפגש באמצע? אז מה זה אומר? זה אומר שהזכר, הגבר, הוא הנס, אז הוא צריך למתן את עצמו. הגבר צריך ללמוד את סוד ההתמתנות. הוא צריך למתן את עצמו ולהאט את עצמו, להתחבר למעגלים ולמחזורים של אשתו, לדעת להיות מחובר לקצב שלה, והקצב של הטבע בכלל, הקצב של המציאות. העבודה של הזכר היא מיתון, למתן את עצמו. כתגובה לזה, לאור זה, מול זה, אז האישה יכולה, ככל שהיא גם מרגישה שהוא בא לקראתה, הוא מאט את עצמו לקראתה, אז היא גם יכולה להתחיל להאיץ את עצמה. אם הוא מאט את עצמו, זה יכול לאפשר לה להאיץ את עצמה. אם היא מאיצה את עצמה, זה יכול לאפשר לו, ל... סליחה, אם הוא ממתן את עצמו, אז היא יכולה להאיץ את עצמה. וככל שהיא מאיצה את עצמה, אז הוא יכול יותר למתן את עצמו. הם יכולים להגיע לאיזה מין עמק שווה כזה, כן? יש אגב תחומים, מכיוון שיש התקללות, יש צד זכרי באישה ויש צד נקבי. בזכר, אנחנו גם, כמובן, מכירים גם תופעות הפוכות. יש, כמובן, יש המון מקרים, בכל מיני תחומים בחיים, שהאישה אומרת, רוצה, היא קצרת רוח, היא רוצה כבר מהר מהר אה, משיח נאו, נא, מה שנקרא, כן? רוצה להביא את הגאולה, והגבר הוא זה שצריך לבוא ולהגיד לה, רגע, רגע, אבל יש מציאות, יש עולם, יש תהליכים, יש דברים שצריך לעבור אותם, צריך לעשות אותם, כן? זה מגיע מההתקללות. אז שיש צד שהוא יותר מחובר לטבע לפעמים ממנה, יותר ריאלי מה שנקרא, כן, והיא יותר מחוברת כבר לגאולה. זה למה? כי אישה יהודייה היא כבר באמת טבע מזורז, היא טבע שכבר, טבע שכל כך למד את סוד ההזדרזות, שלפעמים הוא יכול אפילו לרוץ מהר מדי, והגבר, הזכר, שלמד את סוד המתינות, צריך לבוא ולהגיד, דווקא ללמד אותה את המתינות, זה דווקא מרוב שהם, כל אחד עושה את העבודה שלו כל כך יפה. עכשיו, תראו כמה... שתי גימטריות, נורא נורא יפות. כן, אמרתי, זה הרב גינזבורג מלמד את הרבי. כשהרב גינזבורג מלמד את הרבי, אז קורה דבר שהרבי לא כל כך עושה הרבה. הוא מביא גימטריות נורא יפות. אז יש לנו פה בעצם שני ביטויים שנולדו לנו מצורך כל ההתבוננות הזאת. אנחנו מתחילים עם נס וטבע, נכון? זה הביטויים העיקריים. וגם הבאנו את הביטויים זריזות ומתינות. ואמרנו שמי צריך להזדרז? הטבע. הטבע, כאן שהוא מתון מטבעו, אז הטבע צריך להזדרז. והנס צריך להתמתן. אז הביטויים שיש לנו עכשיו כאן זה זירוז הטבע, וזירוז כותבים בלי יוד, מי שטורחת לחשב את הגימטריות. אז תדע, זירוז, כמו כל המילים האלה, ריקוד, ניגון, כשעושים גימטריה לא כותבים את היוד למילים האלה, זה הכתיב הנכון, ככה זה גם יהיה במילון. אז זירוז הטבע בגימטריה 306. כל מי שיש לו טיפה לניסיון בגימטריה, המילה הראשונה שתקפוץ לו לאוזן, שהוא ישמע 306, זה המילה אישה. אישה זה 306, יפהפה, רוז הטבע, גימטרי אישה. אישה, המהות השלמה האמיתית של אישה, אמרנו שאישה זה טבע, אישה זה מתון, אבל לא, אישה באמת זה אישה שעושה את העבודה שהיא צריכה לעשות. הטבע שמזרז את עצמו זה אישה. גימטרייה יפהפייה, תגלית של הרב גינזבורג כשהוא למד את השיחה הזאת של הרבי. זירוז הטבע, גימטרי אישה, כן? אפשר להגיד שהטבע הוא מאוד מאוד כבד, התפקיד של האישה היהודייה, עם ישראל הוא כולו קצת אישה, אפשר להגיד, כן? בגלל שאנחנו כנסת ישראל, התפקיד שלנו בתוך הטבע הוא לקחת את הטבע ולזרז אותו, להאיץ אותו. זה היה התפקיד שלנו בתור מי שמחוברים לטבע. הצד הנשים בפרט, הצד הנשי בתוך כל אחד מכולנו, באופן כללי יותר, כולנו התפקיד שלנו זה לקחת את הטבע ולזרז אותו, זירוז הטבע בגימטריה אישה. עכשיו מה עם הביטוי השני? מיתון הנס, גם זה מיתון בלי יוד, מיתון הנס. אז זה היה מאוד נחמד אם זה היה שווה איש, אבל זה לא שווה איש, זה, זה היה נחמד, זה גם היה משעמם, צפוי. מיתון הנס שווה ביטוי חשוב אחר, מיתון הנס בגימטריה 611. מה זה 611? מאוד מפורסם, מאוד ידוע, אומרים את זה הרבה, זה תורה. תורה שווה מיתון הנס. מה זה תורה? תורה זה נס אלוקי, חוכמה אינסופית, חוכמה במהירות האור, שיורדת ומתלבשת באותיות, בספר. שלוקח זמן לקרוא את זה, לוקח אפשר בשנה אחת, אתה מתחיל מבראשית, גומר בבזות הברכה, אז בתוך הזמן הצלחת לקרוא בשנה אחת חוכמה נצחית. מה קרה פה? הנס מיתן את עצמו, הנס האלוקי, התורה היא כולה נס אחד גדול, אבל כשהנס ממתן את עצמו, אז הוא יורד למטה, אז זה נהיה ספר התורה שאנחנו מכירים. התורה זה ניסים מועטים, הניסי שאת את עצמו. ואנחנו צריכים להיות הטבע שמזרז את עצמו, כן? עכשיו, רק כדי להשלים את הגימטרה הנורא יפה הזאת, אז אם אמרנו שאישה או מיתון הנס, סליחה, זירוז הטבע, אישה או זירוז הטבע זה 306, ותורה או מיתון הנס זה 611, האם יש קשר בין שני המספרים האלה? התשובה היא שכן. 306 זה מספר זוגי, אבל 611 זה מספר אי-זוגי. למה זה מעניין שזה אי-זוגי? כי לכל מספר אי-זוגי יש נקודה אמצעית. כן, כותבים את המספר בנקודות, אני כותב שלוש, יש לו נקודה באמצע, אני כותב חמש, חמש נקודות, יש לו נקודה באמצע. מה זה נקודה באמצע של חמש? זה שלוש. כאילו זה 1, 2, 3 מהכיוון הזה, 1, 2, 3 מהכיוון הזה, וזה הנקודה האמצעית. הנקודה האמצעית של שבע זה ארבע, הנקודה האמצעית של תשע זה חמש, וכן הלאה. לכל מספר אי-זוגי יש את הנקודה האמצעית שלו. מה הנקודה האמצעית של 611? אז התשובה היא שזה 306. אז קודם כל, אתה יוצא בדבר נורא יפה, שהנקודה האמצעית של תורה זה אישה. הלב של התורה, האמצע שלו, הנקודה האמצעית של התורה זה אישה, זה גימטריה, ולא היינו צריכים את השיעור הזה בשביל זה. תורה זה 611, אישה זה 306, זה נקודה האמצעית. אבל פה קיבלנו עכשיו עוד דרך מוסף. תורה זה מיתון הנס, הנס שממתן את עצמו, ואז כשהוא, כל הדבר הזה, כאילו נפגש באמצע שלו, עם איזה, ביחס כל כך יפה, עם הזירוז של הטבע, עם האישה, הטבע שמזדרז. אז זה סתם התבוננות נורא יפה שיוצאת מכל הדבר הזה, כן? נוסיף פה רגע עוד איזה קומה קטנה לכל הדבר הזה. זה מאוד יפה שיש דמיון בין המילה פרח למילה קורח. כל הסיפור הזה עם הפרח שפורח, יש פה גם את הפרי, אבל זה מתחיל מזה שכתוב שפרח מטה הארון. איפה <אף> זה רגע? שכתוב, ויפרח פרח מטה הארון. עכשיו, ואחד הדברים זה שהוא מוציא פרח. אז פרח וקורח, זה נורא נורא דומה, זה הכל קורה פרשת קורח. עכשיו קורח, אפשר לקרוא את זה בעוד צורה, אפשר לקרוא את זה קרח. ואז זה נורא מעניין, כי קרח ופרח, זה מילים דומות, מילים מתחרזות, אבל הם הכי הפוכים בעולם. קרח זה חורף, זה קפוא, זה מת. זה כמו עולם שהתכסה בשכבת קרח, בחורף, ומה הדבר שהכי חסר? הפרחים, אין שום פרחים. ומה קורה באביב? באביב הקרח נמס והפרח פורח, מתגלה, מופיע. וה, ו, ומה זה הפרח הזה? הפרח הזה זה בדיוק הטבע שהיה קבור מתחת למציאות של קרח והוא מצליח להגיח ולצאת. ופרח גמות, זה גם אותיות רפ"ח. רפ"ח זה ביטוי בקבלה שיש רפ"ח ניצוצים. 288 זה ביטוי קבלי חשוב, שבטבע יש המון המון ניצוצות חבויים. אז מה זה פרח? כל פרח שיוצא, זה כמו עוד איזו התגלות של הרפ"ח ניצוצין, הניצוצי קדושה, ניצוצות הקדושה שמסתתרים בתוך הטבע, ויוצאים, יוצאים החוצה. אז פה קורה דבר נורא יפה, שקורח מסמל משהו של קרח. כלומר, הוא נורא אומר, יש את המציאות של העולם הזה, הוא חושד במשה, שהוא בסך הכול מעדיף את הקרוב משפחה שלו, שהכל פה זה אינטרסים, שהכל פה זה אין שום דבר אלוקי, אין פה שום דבר ניסי, לא היה פה התגלות אלוקית, הוא גם מתגרה בקדוש ברוך הוא. והוא אוכל אותה, הוא לא מאמין שאדם היה יכולה לפצוע את פיה ולבלוע אותו, כי הוא כבר שכח להאמין בעצם הקדוש ברוך הוא. הוא לא מאמין בנס, הוא לא מאמין במשהו על טבעי הוא משהו כפה, קור זה סמל לכפירה, זה לא סמל שכפירה וכפור הולכים ביחד. כפירה זה מצב קר וקפוא בנפש. קורח יש בו משהו של קר כקרח גם. הוא גם עשיר כקורח, אבל הוא גם קר כקרח. באמת אולי זה הולך פעמים, לפעמים עשירות מופלגת, שמשהו זה מקרר משהו באמונה ובעבודת השם. כשפתאום פה, כדי ללמד לקח את ה... כל מי שהאמין בכורח, או חשב להאמין בו, שאין פה ניסים, ואין פה בחירה על-טבעית בלוי ובכהן ובכל זה, אז צומח הפרח, הפרח שמבצבץ מתוך הקרח, זה כמו הטבע שמאיץ את עצמו. אגב, באמת בסרטי טבע שעושים, רוצים להאיץ תהליכים, הכי יפה זה לראות פרחים פורחים. אפשר לראות המון סרטונים של פרח שפורח במהירות. זה נורא נורא מקסים לראות את זה, כן? הוא יודע יותר מכל דבר אחר, לראות את הפרחים פורחים במהירות, במהירות גבוהה. ו... וכאן זה בדיוק זה, הפרח מגיח מתוך הקרח, מתוך הכפור של הכפירה, הפרח של האמונה. רק כדי שלא נוציא את, קרח, את קורח כזה גרוע, כידוע שקורח אה, בסוף חוזר בתשובה. הבנים שלו אין, עשו תשובה בזמן הנפילה, והם אין, שמרו להם מקום גבוה בגיהנום, ויש מזמורי תהילים מהם, ובסוף כתוב שבסוף קורח ממש הולך לחזור בתשובה, וגם כל הדברים שהוא אמר, עם כמה שזה היה שלילי וזה היה קליפה, יש בזה ניצוץ נורא נורא גדול, הניצוץ של השוויון, כל העדה כולם קדושים, ולמה לא להתנשא, הוא אמר את זה בצורה צינית, אבל יש בזה הרבה אמת במשפטים, כש... מביאים אותם לשורש שלהם. והפסוק שתמיד אומרים לגבי ה... זה שקורח עתיד לחזור בתשובה, זה, מביאים את הפסוק, צדיק כתמר יפרח. למה? כי זה סופי תיבות קורח. צדיק זה ק', כתמר ר', יפרח חטא. החטא של הפרח הוא ממש החטא של קורח. צדיק כתמר, שתמר זה פרי, יפרח, כן? אז יש לו שלוש מילים נורא חיוביות, יש פה צדיק, ויש פה תמר, ויש פה פריחה. אז תראו איזה יופי שהמשפט, הפסוק, שתמיד מביאים כדי להראות שקורח בסוף חוזר בתשובה, זה צדיק, התמר, יפרח, סופי תיבות קורח. עם המילה יפרח, עם המילה לפרוח. התיקון של הקרח, של הכפור של קורח, זה הפריחה, ההוצאה של הרפ"ח ניצוצים של הקדושה, בעצם ניצוצים של ניצוצות של נס. שנמצאים בתוך הטבע, אתה, אתה לא רואה אותם. למה אתה לא רואה אותם? כי זה מכוסה בקרח. מה זה הקרח הזה? החוסר אמונה שלך. כשאתה לא מאמין, אז אתה מדמיין שכל העולם הזה הוא איזה כוכב קרח אחד גדול. ועכשיו צריך המון זמן עד שהכל יפשיר, או, לא, או אולי זה אף פעם לא יפשיר, או אולי זה יישאר עולם של קרח. כי ככה אתה חי, אתה חי ב, בכוכב של קרח, אז אתה חווה את העולם כעולם של קרח. אבל אם אתה נזכר שיש רפ"ח ניצוצין, פרח, פרחים, שבאמת מה זה פרח? אני הולך לטבע, ופתאום הטבע מוציא צבעים מטורפים, מקפיץ מתוכו צבעים מהממים, משגעים, זה דבר מהפנט. כל זה זה בעצם משל לזה שהטבע מלא מלא ניצוצות של קדושה. ובאמת השקדיה שפורחת באביב זה האיתות הכי חזק, כן? שהנה שה, שה, מתקרב, כל העולם הזה של הפריחה בא ומתקרב ומגיע אלינו. והאביב בפתח, זה ההתחלה, ההתחלה של האביב, שמזכיר לנו שאפשר לצאת מהקרח של, הכפור, הזה, של, של הכפירה. אז זה אה, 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 עוד מוסיף עוד איזה דבר נורא יפה לכל הדבר הזה. זה לא סתם שזה קרה פרשת קורח, זה לא סתם שזה קרה בנס של אה, פריחה דווקא, פריחה מואצת, והחידוש העיקרי זה שיש טבע, ויש תהליך, ויש שלבים, אבל את כל הדבר הזה צריך, אה, צריך לנסות להאיץ. המסר של כל הדבר הזה, שהרבי מאוד מדגיש בסוף, זה שגם אנחנו, המצווה הראשונה שקיבלנו, זה פרו ורבו ומילאו הארץ וכבשו. אנחנו צריכים להיות פוריים, להוציא פירות, להוציא פירות ולהוציא פרחים. והפירות זה גם הילדים שלנו, גם פרייה ורבייה כבשותו, וזה גם פרייה ורבייה רוחניות. לעשות מעשים טובים, לעשות מצוות, ולמלא את העולם באור של טוב, זה הפרייה ורבייה. אז גם אנחנו צריכים בעצם להיות... בתוך הטבע שלנו, עם כל התהליכים שאנחנו צריכים לעבור, אבל לדעת להאיץ אותם. לא להסתפק בקצב הקיים. לעשות דברים יותר מהר מאתמול, יותר חזק מאתמול, ביותר שמחה מאתמול, ביותר העזה מאתמול. עוד פעם, לא לשבור את הכלים, אבל כן למתוח את הכלים שלנו. והרבי אומר שזה הכל מסתתר במילים שאומרים בקריאת שמע כל יום. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. הוא אומר, בכל לבבך ובכל נפשך זה עדיין יחסית בתוך הטבע. זה הולך ומקצין. כל לבבך זה עם כל כוחות הלב שלך והרגל שלך, זה ודאי המיצוי של הטבע, או כמעט המיצוי של הטבע. בכל נפשך זה אפילו נוטל את נפשך, זה באמת להגיע למיצוי של הטבע שלך עד הסוף, עד שאתה מוכן למסור את הנפש אפילו, אבל זה עדיין בטבע. אבל... בכל מאודיך, הוא אומר, כשאתה הולך על בכל מאודיך, מאוד, המא... מה זה המאוד הזה? המאוד זה ההאצה. המאוד זה ה... ומאוד זה אותיות אדם. אתה באמת רוצה להיות אדם, אתה צריך לדעת להאיץ. ו... וה... ואז אתה מתחבר למקור אנרגיה, בעצם ניסי. כי אם אתה מצליח, אתה לא עושה משהו בלתי אפשרי, אתה פשוט מותח את היכולות שלך ואת ה... העזה שלך, אתה עושה יותר ממה שהעזת לעשות אתמול, יותר ממה שאתה חשבת שאתה מסוגל, ויותר ממה שהאמנת שזה מי שאתה ומה שאתה. אז אם אתה שובר קצת, מותח את הדימוי עצמי, אתה רגיל לעשות משהו ב-21 יום, תנסה אותו ב-20 יום. בסוף תוכל לעשות אותו גם בלילה אחד, כן, כי זה בעצם כאילו מה שיוצא כאן. אז ההאצה הזאת, המתיחה הזאת, ואני מזכיר עוד פעם, זה לא, אז זה לא שהפרי האיטי פתאום הולך ו... ומאיץ למשמרות בלתי אפשרית. אני לוקח צד אצלי שהוא כבר מהיר, ואני מאיץ אותו. אם זה יותר איטי, אני מאיץ כל אחד מהמקום שלו, וכל חלק בתוך היכולת שלי מהמקום שלה. אבל הכי חשוב, זה לא להסתפק בקצב הקיים, בטבע, ולהגיד, זה הטבע, הטבע, הוא אומר את השורה האחרונה, הוא קובע. הטבע אומר שהכל איטי, והכל לאט, והכל תהליכים, ויש דברים שאני מסוגל לעשות. דברים שאני לא מסוגל לעשות, זה לא להגיד את זה, וזה גם לא לקפוץ להכל לה, אפשרי, אפשר לעשות מה שאתה רוצה, איזה טבע, מה זה טבע, זרוק את הטבע. רק תאמין, אם אתה מאמין, אתה יכול לעשות את הכל. לא. השילוב הנכון, האיזון הנכון באמצע, זה שיש כבוד לטבע, ואת כל התהליכים וכל השלבים, אבל את הדבר הזה אני רוצה להאיץ ולזרז, ול ול ולמתוח את הכלים ולהרחיב אותם. כשאני מרחיב את הכלים, אז גם באמת אורות חדשים. מחלחלים ויורדים לתוכם פנימה. ויורד כאן אור שנקרא שהוא למעלה מסדר ההשתלשלות. הוא לא קשור להדרגה הרגילה, לחוקי הטבע הרגילים. והנה, טיפה נס, אה, מנה של נס, אה, טפטפה, חדרה לתוך המציאות, והצלחנו לזרז תהליכים. וגם בחיים שאנחנו מתפללים על משהו, מאמינים שאפשר לשנות אותו, אז אני יכול לקרות נס, זה יקרה פתאום יותר מהר ממה ששיערנו וציפינו. ו וקיווינו. אז שנזכה לזה באמת, ונזכה לחבר את הטבע והנס, ולראות איך הדברים אה, מאיצים ופורחים, והפריחה מופיעה, והניצוצות עולים ויוצאים יותר מהר מה שחשבנו שאפשרי, בעזרת השם. ופה אני חושב על פרחים, אני חושב על כל החטופים שלנו, שהם כולם פרחים ושבויים מתחת לקרח. ואנחנו צריכים מאוד מאוד להאמין ולקוות ולהשתדל ולצעוק שזה לא יקרה בתהליך שאומרים כל הגנרלים שיש פה תהליך איטי והדרגתי וארוך, אלא מאוד להאמין שנכון, יש עזה גדולה וקשה ויש הרבה מנהרות והרבה חמאסניקים וזה תהליך ארוך וקשה, אבל אפשר לזרז אותו, אפשר להאיץ אותו אם אנחנו יודעים לאן אנחנו מכוונים ומה אנחנו רוצים ומאמינים בזה. אז בעזרת השם. שלום, אני מקווה שנהניתם מהשיעור, אם כן, אנא עשו לייק, עשו מנוי לערוץ ושתפו עם החברים. אם אתם רוצים לקבל עדכונים ממני על שיעורים שאני מוסר, דברי תורה ותכנים אחרים, אתם מוזמנים להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלי דרך הקישור שלמעלה או בתיאור קולטו ולהתראות.